ונאלצנו לשמוע את דבריו עד השנייה האחרונה. אני מזמין את חבר הכנסת דניאל בן-סימון, אחרון הדוברים, שחבר הכנסת גפני אינו נמצא באולם, ולכן אנחנו עוברים לחבר הכנסת דניאל בן-סימון, שהוא אחרון הדוברים. יש לו הצעה לסדר רגילה, ולרשותך 10 דקות. אדוני היושב-ראש, חברי הכנסת, אנחנו ציינו 63 שנה להקמת מדינת ישראל, אולי באמת כמי שעלה אליה. אני מרגיש שהגשמתי חלום, מצאתי זהות, התחברתי לעם, ובעצם רכשתי פעם נוספת, או הזדמנות נוספת, להרגיש שאני ישראלי, יהודי, במדינה שצמחה בצורה יוצאת דופן. וכשהגעתי לכאן גיליתי שהחברה המדהימה הזאת חיה בתוך פצע מדמם בתוכה. שני עמים שנלחמים לא רק על אותה פסקת אדמה, על אותה פיסת אדמה, אלא על צדקת דרכם. וצדק מצד אחד, כפי שמבוטא פה על ידי 1.5 מיליון ערבים, וצדק על ידי 5 מיליון יהודים, ואדם מחפש את הפשרה. ובתלמוד אומר, זה שלי וזה שלי. התלמוד אומר, או כל דאלים גובר, או יחלוקו. ויש 2 סוגיות כאלה. עכשיו אני באישיותי שייך לאנשים שמחפשים פשרה בחיים. שלא עולים על מצדה וקופצים למטה, כדי שיקוב הדין את ההר. אני מחפש שהצדק ההיסטורי יעשה בין שתי האמיתות האלה, ששני העמים האלה זה. ולכן אני מדבר פה דווקא על 48. למשל, אני לא זוכר, אני חייב לומר לכם, בתקופה שלי כעיתונאי, הנכבה לא היה כפי שהוא היום בראש סדר עדיפותנו. אני זוכר את יום האדמה, בעיתון שבו עבדתי, היינו בכוננות, יום האדמה נחשב ליום שבו ערביי ישראל מפגינים. ולכן נוצר מצב פרדוקסלי, שככל שאנחנו מתרחקים מ-48, 48 מתדפק אל דלתנו. באופן פרדוקסלי. ואני רוצה לספר משהו פה על הזיכרון. עד כמה קשה לסלק זיכרון, ואני חייב לומר פה, קרה משהו ב-48 לאוכלוסייה הערבית, וזה לא מוריד גרם אחד מצדקת הדרך שלי, מהעובדה שאני חי פה. אז כואב להם. מותר להם לחיות עם הכאב שלהם, למה לי להתכחש אליו? למה לי למנוע מהם את התחושה הזאת? כי הפתרון של התחושה שלהם, אם יגידו לך, אם יש עוול, מתקנים אותו בהחזיר המצב. הם רוצים את זכות השיבה על זה. אני רק אומר, פרופסור אלדד, לא גדלתי על אורי צבי גרינברג, כי שירתו היא קנאית עד מוות. הלכתי בשבילים אחרים, משוררים שדיברו גם על החיים ועל המוות, אבל באותה מידה... לא, אני יודע, אבל בלי תשוקה למוות. ויש לאורי צבי גרינברג תשוקה כמעט... יוסף חיים פרלר. לכן, אז אני אומר, נמצא פה על הדוכן אדם שמאמין בפשרה, ביכולת לחיות יחד, ביכולת להכיל את הכאב של האחר. זה בגלל שאני כזה, נולדתי להורים כנראה חלשי אופי, שהורישו לי גן של לאהוב בני אדם ואולי למצוא פתרון. פרופסור, לא, אני אומר, יריב, מה זה פוליטיקה? אילולי הפוליטיקה היינו אוכלים אחד את השני. הפוליטיקה נוצרה כדי בעצם לאפשר לנו דיאלוג כדי לחיות יחד. אחרת היינו ג'ונגל. הפוליטיקה היא המצאה גאונית. אילולי פוליטיקה היינו באמת פותרים את הכל בכוח. ולכן היכולת שלנו, ואני מצטער שזה מגיע למצבים כאלה של או אני או אתה. למה לא ואני ואתה? הצדק שלי והצדק שלך. ואני עכשיו רוצה לספר לך. חבר הכנסת בן-סימון, בוא נלך איזה 100 שנה אחרי. רגע, תן לי. אני לא רוצה שהיושב-ראש בקשיחותו הרבה יוריד אותי בזמן. תן לי רק לזה. אני רוצה לומר, קנדה, קוויבק, מחוז קוויבק. הגעתי לקוויבק לפני כמה שנים להרצות בפני יהודים, וראיתי שבלוחית זיהוי של כל מכונית כתוב המספר ו3 מילים. אתה יודע מה הם, פרופסור אלדד? בצרפתית, je me souviens. אני זוכר. שאלתי את עצמי, מה זה אני זוכר? אין מכונית בלי. התברר לי שב-1978 הממשלה של קוויבק חוקקה חוק שמתחת לכל מכונית. התברר
של הצרפתים שהגיעו לקנדה. לפני 300 שנה קרה אסון. האנגלים פלשו לקנדה, ובעצם הפכו את קוויבק, השאירו להם את השפה, והפכו אותם לחלק מצפון אמריקה. הם החליטו לזכור את המאורע הזה. ותגיד לי מה קרה. מותר לזכור, קרה משהו אסון, קוויבק שם, היא חלק מקנדה, האזרחים של הזה. זאת אומרת, אתה נותן... רגע, למה אתה מגיע להשמדה? אני לא מניח לשכנע את חבר הכנסת בן סימון. בוא ניתן לו... אני אדם שוחר שלום, שמוצא זה. לא תגררו אותי לקנאות הזאת. אני באופי... אני בא בארץ של פשרות, בתרבות של ואהבת לרעך כמוך. ולכן, כמה שאני מחבב את לוין ואת רותם ואת אלדד ואת זאב, אני לא אוכל לנקוט בגישה הזו של הטוטליות הזו, של האגואיזם הקדוש, או אני או אתה. אני אומר לך שאפשר למצוא את הנוסחה הזו, ובסוף, תודה לאל, נמצא אותה, בסופו של דבר, לתת לחלום שלהם, לא להתגשם, אבל להמשיך להרגיש את הכאב. לא עולה לי כלום. אני בונה את המדינה, היא נבנית, אנחנו עולים מ-600,000 איש ל5, 6, 7 מיליון. הכל פורח. לכן אני לא רוצה להיכנס למלחמת זיכרון. הזיכרון שלהם והזיכרון שלי. אני מוכן לתת להם את הזיכרון שלהם, ואני אומר, אני חושב שהדיון היה, באמת, אתה, דנון, אני מתעלם ממך, אדוני היושב-ראש, אבל אתה שייך לילד בדעה הזאת. הוויכוח, בעיניי, הוא באמת ויכוח פוליטי בין שתי ישויות שרוצות כל אחת ההגדרה שלה, את כל המדינה שלה. אני לא רוצה להיגרר למחוזות הזיכרון, למיתוס, לעבד אל-קאדר אל-חוסייני ולמה שהיה לפני 100 שנה ו150 שנה. למה לי? יש פה בעיה פוליטית, אני רוצה פה פוליטיקאים יפתרו אותה, לא רבנים, לא תיאולוגים, לא שום דבר, אלא אתם, אנחנו נפתור אותה. כי זו בעיה פוליטית על שטח אדמה, ולא על מי צודק, האסלאם או היהדות. אל תעשו את זה. לא נצא מזה. אני מסכים איתך ב100%. לכן אני אומר, חבר הכנסת אתה מקבל אותה? חבר הכנסת יש לי בעיה. אני אומר, בעיניי זו בעיה פוליטית. זו בעיה פוליטית בין היהודים והפלסטינים, וככל שהזמן עובר היא מחריפה יותר. לכן, טוב תיטיבו דווקא אתם בליכוד, וטוב אתם עושים שאתם לאט לאט מעכלים את המציאות החדשה, שבסופו של דבר נצטרך להגיע לפשרה. פשרה היסטורית שתעשה צדק עם שני עמים, ואני אומר לך, לא יהיה מנוס מזה, כי חבל להחמיץ ולפספס את כל האנרגיות האלה על המשך הסכסוך, על הרטוריקה שנשמעה כאן עכשיו, או אני או אתה, אין מקום לשנינו. ואתה יודע, כמי שמכיר את התרבות הערבית, שיש מקום לשנינו. יש מקום, חבר הכנסת בן סימון, יש מקום לשנינו. לך תלמד לשחות, הם רוצים שתשחה בים התיכון. תראה, מכיוון שאני באתי למפלגת העבודה לא בגלל גודלה, אלא בגלל שהיא נטולה של תרבות חרדה. זו מפלגה שבנתה מדינה וקצת השתחררה מהחרדות שיש ליהודים ומוצדקות. לימין יש לכם מונופול על זה, תשמרו על החרדות. אבל תאפשרו גם תפיסה אחרת. תאפשרו גם שאנשים אחרים יבואו עם גישה יותר... מה זה? אבל אני יודע, לא, תאמין לי, אני יודע על אוסלו ואני יודע על ההתנתקות, וכל הכאב הזה, ואנשים אומרים לי, בן סימון, החזרנו ונתנו ותראה מה הם עושים. אני לא אנוח רגע עד שנמצא את הפתרון הזה, שהארץ הזאת תשגשג עם שני העמים שחיים בתוכה, ואני גאה על כך שערביי ישראל או הפלסטינים תושבי ישראל מדברים עברית לא פחות טוב מאיתנו, אולי יותר טוב מאיתנו, ויודעים את תרבותנו, והלוואי והיינו יודעים את תרבותם כפי שמכירים את שלנו, ובסופו של דבר זו ברית שלא ניתן לנתק אותה. ולכן אני גאה בזה שהם כאן, והדמוקרטיה שלנו דווקא בעובדה שניתן להם לדבר וכמה שהם רוצים. לכן אני אומר לך, הרגישות הדמוקרטית שלנו היא דווקא ביחס שלהם. כי אני פה רוב, גם אתה ליכוד, אנחנו יהודים, אבל תיתנו להם להתבטא. תיתנו להם, כי זה המבחן שלנו. ותיתנו לאותם רופאים ברמב"ם ערבים שמטפלים ביהודים ובעפולה ובזה, וזה הכוח שלנו. לכן אני אומר, בסופו של דבר, הפתרון לא יהיה דתי, לא יהיה הלכתי, לא משיחי, כי לא נצא מזה. לא התנ"ך ולא הקוראן, אלא יריב לוין, אתה
ודנון, אתה ואני וכולנו, ואלדד, כולל עוזי גרינברג, שנבוא עם פתרון פוליטי לאוכלוסייה, על זה הם שלחו אותנו, לא על צדקת הדרך מי צודק לפני 200 שנה בהיסטוריה, אלא לתת תחושה לאנשים שבחרת בחיים ושיש מחר ושאלוהים גדול, ושבכל זאת נביא בשורה לעם הזה על אף המשקעים ההיסטוריים. ואני תקווה, באמת אני תפילה, נעשה מאמץ להוציא את הטוב בתוכנו כדי להגיע לאיזו נוסחה פוליטית מדינית שתשביע את שני הצדדים, שכל אחד ישמור את החלום שלו, ואין לי בעיה שישמרו את החלום שלהם על הבתים שמתגעגעים אליהם. אני יכול לחיות בזה בשלום, אני לא יכול למנוע מהם לחלום. להגשים את החלום כן, אבל לא לחלום. אל תמנע מהם את הזכות שלהם לשאוף ולחלום ולהביע את רגשותיהם. אבל אתה מדבר השמדה. אני אומר לך, אני חי עם זה בסדר, אדוני היושב-ראש, ולכן אני אומר לך, זכותם לחלום, זכותנו לחלום, ואולי נעשה חלום משותף ונקים מדינה מצוינת, גם לשני העמים ולעמים שגרים.